ראשית של תרבות ההליכה בשבילי הארץ. בבקשה. בסדר, גם עם האור, ערב טוב. אני מברך את הזוכה, גם ממני. גם אני הצבעתי בעד בוועדה, אז אני אסגור בכל הפינות. ובשעתיים הקרובות אני אנסה לדבר על ראשית הטיילות. לא, נראה לי שיהיה להם סבלנות לשבת, לא עמית? שעתיים, יהיה להם? רק לתמר לא יהיה סבלנות. לא נעסוק בהכל, אני כמובן אדלג על תקופות ואדלג על תופעות שהתרחשו בראשית הטיול והטיול וההליכה העממית בשבילי הארץ. אני מניח גם שעל חלק מהדברים אתם לא תסכימו איתי, ואני מניח שעל חלק מהדברים יהיה לכם מה להוסיף, ואני מניח שעל חלק מהדברים נמשיך להתווכח, אבל זה בסדר, זה התפקיד, כדי להכניס עוד קצת תכנים לערב הזה. זה תמונה שאני צילמתי ב-1898, אני מניח שאתם מזהים בתמונה את הדמות שהובילה את הטיול, הוא קצת שונה מעמית, וגם יש לו עוזר שעזר לו לקחת את הדברים, אבל אם אתם מסתכלים טוב על התמונה שעוסקת בטיול של בית ספר, אז אפשר כבר להתחיל לראות כמה מהמאפיינים החשובים של הנושא הזה של לצאת מחוץ לבית הספר ולצאת בלטייל, שאנחנו נעסוק בהם. ומבחינתי צירפתי פה את הפסוק ספר שופטים, בשביל שנשאל את עצמנו גם עכשיו וגם במהלך ההרצאה וגם בסוף, מה באמת התכלית של כל המעשה הזה, כי אהבה זה בסדר, אבל אני עוד לא ראיתי איך מבטאים אהבה לארץ, איך זה נראה פיזית הדבר הזה של אהבה. להכשיך? זה לא אני. כן, אבל אני לא... כן, אבל... אז אני אענה לך. אז אנחנו... אנחנו נצעד מסוף המאה ה-19 בואכה כמעט ימינו, כמו שאמרתי בדילוגים, אבל גם נציץ רגע לכמה תופעות שאני מניח שחלקכם יודעים עליהם, אבל בואו נשים אותם מול העיניים. לקוראי הפולנית שבינינו זה כתב העת ידיעת הארץ שהוציאו האגודה היהודית לתיירות בפולין בשנות ה-30, זאת אומרת בין שתי מלחמות עולם, והרעיון, וכתב העת הזה הופיע ביידיש ופולנית, והידיעת הארץ שלהם היא כמובן לא ארץ ישראל אלא פולין, והם התעסקו רבות בלעשות ולהבין את משמעותו של המקום הזה שבו הם נמצאים וחיים ורוצים גם להיות שייכים אליו. אני מזכיר לכם בין שתי מלחמות עולם, ורוצה לומר שהתופעה הזאת של אנשים שמסתובבים במרחב שלהם לצורך הבניית הזהות שלהם, לצורך הזדהות וזהות עם המקום, איננה תופעה, או במילים אחרות איננה פטנט מקומי, אלא יש לה שורשים בתרבויות אחרות. במקרה הזה הבאתי את התרבות הפולנית, אבל כמובן שאפשר ללכת לתרבות הגרמנית, ואפשר ללכת למקומות אחרים במרכז אירופה, ואני מניח גם מאוד מקומות. במובן הזה זה רמז אולי להמשך, על העובדה שהתופעה הזאת הועתקה לארץ על ידי כל מיני גורמים, שאנחנו עוד נראה אותם עוד מעט פעילים. זאת אומרת, יש פה שיעתוק של רעיונות ממקומות אחרים אל תוך המרחב של ארץ ישראל, והשאלה היא איזה משמעויות נתנו לזה, ואיזה תוספות נתנו לזה, ואיזה שינויים יצרו בזה. אז זה דבר אחד חשוב לזכור, שזה אולי התפתח פה לממדים מאוד מעניינים וייחודיים, אבל זה לא נולד פה. והדבר השני הוא שאנחנו עוסקים רבות בקהילה היהודית בארץ ישראל שעסקה וטיפלה בעניינים האלה, אבל יש לנו חסך גדול מאוד בלהבין מה עשו התושבים האחרים שהתגוררו בארץ לאורך ההיסטוריה, ובוודאי במאה ה-19 וה-20. והאדון הזה שזה ביתו, שאני מניח שהסתובבתם ליד ביתו בסיורים בקטמון, מעיד ביומנו שהם נהגו להסתובב ולטייל. אבל כמה, איפה, למה, מי, איך, מי הוביל, מי יעלה, במה הם עסקו, באיזה תכנים, הציגו את היהודים, לא הציגו את היהודים, מה הם עשו שמה,
אין לנו מושג, אין לנו מושג כי אף אחד עוד לא הרים את הכפפה, אז הנה יש לכם הזדמנות לנסות ולהבין איך האוכלוסייה הנוספת פה בארץ ישראל התעסקה עם הארץ ועסקה בארץ, אז זה הצד השני של העניין. אז מה אני אנסה לעשות? אני אנסה לנסות ולהבין כיצד הפכה תנועה במרחב לדבר נשלט ולתופעה תרבותית משקרת, שחדרה לתחומים שונים והשפיעה על תרבות הפנאי של הישראלים רבים. אני מניח שאם אתם מצליחים לראות את הדברים שהבלטתי, אז אני מבקש לטעון שכולנו נעים במרחב, בסדר, אבל יש לתופעה הזאת משהו מיוחד, כי מישהו מכוון אותה, או לפחות בתקופות שאני אדבר עליה, מישהו כיוון אותה ושלט עליה לתכנים מאוד מסוימים, והיא הפכה להיות מדבקת ומשקרת במובן הזה שאולי קצת לפעמים אנשים הפסיקו לשאול את עצמם למה הם עושים את זה והלכו עם התופעה הזה, ואני אסיים עם תופעה מאוד מדהיגה שמצאנו לאחרונה בהר תבור בהקשר הזה, והם הולכים עם התופעה הזאת, וכמו שאמרתי, חודרת לכל מיני ענפים, אתם קבוצה וולונטרית, אבל זה כמובן במערכת החינוך ובצבא ובמסגרות אחרות, אז ננסות קצת לגעת באיפה הדבר הזה. והדבר האחרון, שזה הופך להיות גם משהו שהוא חלק כמובן מתרבות הפנאי, וברגע שהוא תרבות הפנאי, אז יש לזה הרבה סיבות ולא רק אהבת הארץ, ידיעת הארץ, אז ננסות להבין את המגמות שזה עומד. אז אנחנו נעים במרחב, אנחנו נדבר על התופעות הנשלטות שיצרו קצת מחוץ, איבדו קצת שליטה, חדרו לכל מיני כיוונים, והיום הם גם חלק מתרבות הפנאי. יהודי שאני מניח ששמעתם עליו, שעשה קריירה מאוד מוצלחת כמורה, תודה, שעשה קריירה מאוד מוצלחת כמורה בראש פינה, התכבד לשאת את הרצאת היסוד בכנס ארגון הסתדרות המורים בזיכרון יעקב, בבית הפקידות, מי שמכיר, והוא נשא שם את ההרצאה הפדגוגית, שהייתה שעטנז של שוויץ וגם קצת עניינים פדגוגיים, ובמסגרת זאת הוא הציג את המשנה הלימודית של בית הספר והאופן שבו הוא מלמדים שם. ובקטע הקטן שהבאתי מתוך הנאום הזה, שהוא נאום מאוד מאוד ארוך, שאני מניח שהמורים לא הצליחו להחזיק מעמד עד סופו, הוא מספר מה הם עושים בשטח, זאת אומרת מה הם עושים עם התלמידים מחוץ לכיתה, והוא מבליט כמובן את העובדה שהמורים בראש פינה ובמושבות אחרות בסוף המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20 יצאו עם התלמידים מחוץ לכיתה ללמוד. ללמוד טבע, ללמוד מתמטיקה, ללמוד שפה, ללמוד הליכות ונימוסים, ללמוד. ואז הוא טוען בקטע שלפניכם את העובדה הזאת שאת העניין החינוך הלאומי הוא בעצם רוצה להגיד לנו, אנחנו לא עסקנו בו. למה לא עסקנו בו? א', אולי גם מחוסר מודעות ותודעה, אבל גם כי בסופו של דבר הילדים יצאו באופן סדיר, שיטתי, כל יום, כל שבוע, להרבה מאוד מקומות, ולכן לא היה צריך להשקיע מאמץ בלייצר להם את אהבת הארץ, אלא היא נולדה מתוך הדבר הזה שאנחנו יצאנו למד מתמטיקה ויצאנו למד היסטוריה, ומתוך זה צמחה לה התרבות הזאת גם עם ההיבטים הלאומיים שלה, ולא הקדשנו לה זמן. אז וילקומיץ' כמובן בנאום שלו התייחס לאיך מלמדים מחוץ לכיתה וכו', את זה אני אחסוך מכם כרגע, אבל הוא כן מדבר על תופעה שבוודאי הייתה נפוצה במערכת החינוך, ואני מניח שחלק מהנוכחים פה סבל ממנה, שלימדו מחוץ לכיתה בהרבה מאוד מקומות, בוודאי עד ראשית המדינה, בוודאי עד ראשית שנות ה-50, כי הלך פדגוגי מאוד מאוד ידוע וסדיר, ומשהו קרה לזה עם השנים שמערכת החינוך הלכה למקום אחר, אני מקווה שעוד נגיע לדבר על זה, אבל לעת הזאת אני רוצה לומר שהילדים שגדלו בארץ יצאו עם המורים שלהם ללמוד, ואחרי הצהריים הסתובבו כנראה באותם מקומות כדי למלא להם את שעות הפנאי, כי לא היה להם מסכים, אז גם בהזדמנות הזאת הם הכירו, זאת אומרת יש להם עוד מקור להכרת הארץ. אבל הילדים האלה הלכו במרחבים של הארץ ביחד עם מוריהם, אבל לא בטוח שמוריהם היו מסוגלים או רצו לתווך להם את כל התופעות שהם ראו מול העיניים. ובמקרה הזה, אם ילדי ראשון לציון יצאו לחולות של ראשון לציון, אני לא בטוח שהמורים היו מסוגלים לתת להם הסבר מצוין. אני מקווה שאתם רואים את הגלונים האלה על הדיונה, אם הם ידעו להסביר להם בדיוק איך נוצרו הגלונים האלה, מה גרם להם, מה המשמעות שלהם, איזה קרום הם מכילות, מה ההשפעה שלהם הסביבה, אני לא בא
בטענות אל המורים שמאוד רצו לדעת, אלא אני מניח שאתם מבינים, כי גם לא היה בידיהם את המידע על הדבר הזה, לא היה בהם את המחקר שהיום אנחנו יודעים אותו מצוין, ולכן אני רוצה לומר שבמקביל לתופעה הזאת של המורים שמוציאים את הילדים החוצה ללמוד, מתפתח פה בארץ ישראל בוודאי עם הקמתה של האוניברסיטה העברית ב-1925, תופעה נוספת של אנשים שמסתובבים במרחב במטרה להבין אותו מדעית, ומייצרים מידעים רבים מאוד על הארץ הזאת, שאנחנו היום יכולים להגיד כמעט על כל תופעה שהמורים האלה ידעו להגיד משהו X בשנים האלה, היום אנחנו יכולים להגיד עליהם X פלוס כל כך הרבה, כי באמת המחקר על הארץ התקדם, ולכן הילדים האלה למדו את מה שהמורים רצו, אהבו את הארץ כי הם פגשו אותה, לא בטוח שהם הבינו את כל התופעות בה. אז עכשיו אני קופץ רגע ברשותכם, מדלג רגע על העלייה השנייה, הזדמנות להתנקם בה, ועובר רגע לעלייה קצת השלישית, כדי להגיד, לדבר רגע על תופעה שאני מניח שאתם יודעים, וזה התופעה בעצם של היצירת ההתארגנות לצאת מחוץ למסגרות, וזה הכוונה כמובן ליציאה של הפועלים, חלוצי העלייה השלישית וכולי, שבמסגרות שבהם הם היו מאורגנים, במקומות שהם היו מכונסים, הגיעו להם אותם מורים נודדים, שאנחנו תכף נראה עוד דוגמה שלהם, שהתחילו לייצר בשבילהם מפגש עם הארץ. ולכן פה חשוב לדייק ולזכור שאנחנו מדברים על מהגרים שמגיעים לארץ ויש להם אולי זיכרונות ויש להם אולי ידיעה מסוימת של הארץ מלקרוא את ספרי הקודש אי שם בגולה, אבל להכיר את המקומות הם בוודאי לא הכירו, והם באו להיות חלוצים, הם באו להקים משהו חדש, והמורים האלה שמוציאים אותם לטיולים או מגיעים אליהם להרצאות או מראים להם פנס קסם או עושים איתם, מקימים איתם חדר אוסף, מנסים באמצעות הדבר הזה מצד אחד לגבש אותם, מצד שני להבנות להם את הזהות ואת השייכות למקום, מצד שלישי להזכיר להם, הנה אנחנו פעם היינו כאן, הנה אנחנו חוזרים, זאת אומרת גם לטבל את זה כמובן בהיבטים האידיאולוגיים, ואני לא מתייחס אליהם כרגע בשלילה, אלא נהפוך, הוא אומר זאת המגמה של הסוכני השינוי האלה, של המורים הנודדים האלה, ובסופו של דבר אנחנו יכולים לדבר על אמצע שנות ה-20, שנולדה התופעה הזאת שנקראת ידיעת הארץ, שמלווה אותנו עד היום, שבעצם בפרשנות הכי ראשונית שאנחנו מדברים עליה כאן, המטרה שלה היא באמת, לחבר בן אדם למקום, לייצר קשר לאדם למקום, להבנות לאדם זהות אישית, קבוצתית, לאומית, בהתייחס למקום, לייצר לאדם הזדהות עם המקום. זאת אומרת, זו הייתה המטרה, ובמסגרת התופעה הזאת אנחנו גם רואים את התופעה הזאת. והתופעה הזאת שאני מניח שלוי עוד יציג דוגמאות אחרות שלה, היא דוגמה בולטת לפעילות, לאחת הפעולות הכי קלאסיות שעשו אותם מורים נודדים ונעשו באותה פעולה של ידיעת הארץ, והיא העובדה שהולכים עם החכם, היודע כל, אתם רואים אותו למעלה, וינאי, אל מרחב מסוים, במקרה הזה בריכות שלמה, ונחשפים באמצעותו למרחב הזה ולמשמעות ההיסטורית שלו והמשמעות האקטואליות שלו וכו' וכו'. ואני חושב שאנחנו צריכים לשאול על הדבר הזה כמה שאלות, שמתי מתוכם שתיים. אחת העובדה הזאת זה נראה כמו טקס, כי יש פה יותר מדי אנשים מצד אחד, אבל שימו לב שהם כולם גם לבושים חג, זאת אומרת, זה באמת היה יום חג, מבחינתם לא לעבוד וביום השבתון הזה לצאת להסתובב, אז הם לבושים בגדי חג ומשתתפים באיזה אירוע, אבל אני, שאני מסתכל על זה, אני שואל, א', האם הם באמת הצליחו לשמוע אותו מצד אחד, ושתיים, האם הם הצליחו, אחרי שהם הלכו הביתה, לזכור מה הוא ניסה ללמד אותם, ושלוש, מה הוא באמת ידע על על בריכות שלמה. ואני מצטט פה את מתן וינאי שהיה פה באירוע פעם שעשינו וגם חילקנו פרס אתמול וכולי וכולי, שאמר שאבא שלו המציא הכל, אז אני לא יכול להגיד את זה, הוא יכול להגיד את זה מהבית, אז יכול להיות שבכלל וינאי, כי כנראה הוא באמת לא ידע שום דבר יותר ממה ש היה כתוב, ואנחנו כן יודעים שהוא וברסלאבי וברושי השתמשו גם במדריכים לועזיים, ובוודאי גם חלקם חקרו, ברסלאבי גם חקר, אבל בסופו של דבר היקף הידיעה שהם הצליחו להגיע על בריכות שלמה ומהותם ותהליך יצירתם וכו' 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 היה מוגבל, בוודאי
לא כמו חוקרים שיודעים היום, אבל גם בכלל אני מניח שרבים מהנוכחים פה יודעים היום על בריכות שלמה. מה שהיה חשוב אני מניח לאנשים, אני מעלה השערה פה, אבל יותר מהשערה, מה שהיה חשוב לאנשים האלה להגיד שהם באו הביתה זה שהם היו עם וילנאי. זאת אומרת שהם טיילו עם וילנאי. האם הם יודעים להגיד יותר מדי דברים על בריכות שלמה? זה כאמור אני חושב איזשהו משהו יותר מורכב. אבל מה שחשוב, שהתופעה הזאת של לצאת, ללכת, לראות, מתווך עם מדריכים כאלה, עם תיווך של אנשים, בקבוצות מאורגנות, הולך ונהיה נפוץ ונפוץ ונפוץ ונפוץ. כמו שאמרתי, הוא מגיע, הוא מקבל עדכון פה, הם מתחילים לצאת, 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 ולייצר את התרבות הזאת שאומרת, נלך בארץ, נתווך אותה אידיאולוגית למטיילים איתם, ננסה להסביר להם מה הם רואים בהקשר הציוני, בהקשר של ההתחדשות החיים פה, וננסה לתת להם סיבה להישאר פה ולחיות פה. אבל אז ב-48 מגיעה דרמה אחרת, כי בדרמה שמגיעה ב-48 מגיעים שוב המון מהגרים חדשים, ואתם יודעים את המספרים. ב-1958 לצורך הדיון יש לנו כבר 1,800,000 תושבים פה במדינת ישראל, זה כמעט שני שליש מהם הם עולים חדשים, והעולים החדשים האלה שנמצאים במקרה הזה בעברה, גם הם יוצאים אל מחוץ לבית, אל מחוץ לשכונה, אל מחוץ למעברה. במקרה הזה הם אפילו הולכים עם חבל, אם אתם מצליחים לראות אתם. ואני הבאתי לכם מה לשכת העיתונות הממשלתית כתבה מילות חיפוש מתחת לתמונה הזאת, ואתם יכולים לראות פה שיש פה חינוך, רק אנחנו לא יודעים מה החינוך, האם היא מנסה ללמד אותם סדר, או מנסה ללמד אותם על המעברה, או מנסה ללמד אותם על מקום אחר. אבל בסופו של דבר, המילים הדומיננטיות פה זה סעד, נזקקים, עלייה ועולים, רוצה לומר, המאגרים החדשים לא כל כך היו פנויים בשלב הזה של 48, בוודאי מלחמה ואחרי המלחמה, להתעסק עם הארץ. והשאלה היא איך הם פגשו את הארץ, מתי הם פוגשים את הארץ, מי מתווך להם את הארץ, וזה גם עוד אחד מהחלונות הגדולים שאנחנו לא כל כך יודעים הכל, אבל מה שאנחנו כן יודעים, שהיו קהילות שהמשיכו את המסורת שדיברנו עליה בשנות ה-20, והשתמשו בכנסים הנפלאים האלה של החברה לחקירת ארץ ישראל, להמשיך ולהבנות את הזהות שלהם ואת הקשר שלהם אל הארץ, ולצאת איתה. ואני מניח שגוף נוסף מאוד פעיל בעניין הזה, זה התנועות הקיבוציות עם חוגי ידיעת הארץ שלהם, שהפעילו אותם והיה להם חדרי אוספים וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, מ-1948 אנחנו מתחילים לראות קצת תופעה שזה לא מדביק את כולם, לא כולם שיקורים אחרי הרעיון הזה של ללכת, שקוראים במובן החיובי כמובן, שקוראים במובן הזה של הרעיון הזה של ללכת ולהסתובב ולהכיר. אבל פה אנחנו רואים אחרי, גם בתקופת המנדט, אבל גם בראשית המדינה, הצטלבות של עוד משהו אחד מאוד חשוב. אנשי המדע באים להפגיש את העם הצמא לדעת עם הידיעות החדשות, מתוך כוונה שבפעם הבאה שהם יסתובבו לבד או בקבוצה, יהיה להם קצת יכולת להבין יותר טוב מה הם מגלים פה בשבטה. שוב, אתם יכולים לראות פה אנשים יושבים וכותבים, להבדיל מהחברים של וילנאי שבאו רק להצטלם, פה יש חברים קצת שיושבים וכותבים, למה הם כותבים וכו' וכו', אני לא יודע, אבל אני גם חושב שזה קצת מוגזם שבאמת כולם הצליחו לשמוע מה הם רצו להגיד. אז גם פה יש איזשהו מרכיב של טקס, והחוקר שחקר את העניין הזה, מיכאל פייגה זיכרונו לברכה מאוניברסיטת בן גוריון, תיעד ודיבר על העניין הגדול הזה, שיש פה תופעה של להיראות ולהיות נוכח, ולכן גם ערכו את בן צבי וערכו את כולם. זאת אומרת, זה היה יותר, היה מרכיב גדול מאוד של שום. ולכן אני רוצה לנסות לסיים ולהגיד את הדבר הבא. היום אנחנו יודעים מהמחקרים שנעשים על ההולכים על שביל ישראל, שהם קצת מתבלבלים בין האוניברסליות ללוקליות. במילים אחרות, כשהם נשאלים על המוטיבציות שלהם ללכת על שביל ישראל, אז המוטיבציות הקלאסיות של ידיעת הארץ לא עולות כסדר עדיפויות החשוב. עולים הרבה מאוד דברים. אחד הדברים הכי בולטים זה העניינים האינדיבידואליים, ההישג האישי, הרצון האישי, אני מניח שלתמר אולי מה להגיד על זה. העניין של להשיג דברים אישיים ופחות את העניין הזה של להתחבר אל הארץ, לדעת אותה, להכיר אותה וכו' וכו' וכו'. אבל אנחנו גם פוגשים צד יותר מדאיג, וזה שאנשים הולכים על שביל ישראל שאין להם מושג איפה הם נמצאים.
וזה תופעה הרבה יותר מדהיגה במובן הזה שזה חבר'ה צעירים אותם בדקנו, והם, ואני לא התכוונתי לפגוע באף אחד זולת להגיד שהם הולכים כמו עדר ולא כל כך מבינים מה ימינם ומשמאלם, אז התשתית הזאת של שביל ישראל, שהיא פיתוח מאוד מאוד מעניין של כל התרבות הזאת של ידיעת הארץ, שהיא נועדה לאפשר לרבים אחרים להצטרף למעגל המשקר הזה ולהיות נוכחים בו ולהשתתף בו וכו' וכו', יצרה באמת הזדמנות פנטסטית לאנשים ללכת לטייל בארץ. אבל כשאתה פוגש את האנשים האלה בהר תבור ואתה מנסה להבין איתם מה הם ראו, מה הם הבינו, מה יש שם, ואתה מגלה שאין להם מושג מרמת העץ, בואכה רמת הכנסייה, בואכה הנוף הנשקף, בואכה האירועים ההיסטוריים, בואכה האירועים המקראיים, אין להם שמץ של מושג, אז אתה שואל את עצמך מה קרה פה, איך הגענו למצב הזה ולמה זה ככה. אז זה המחקרים, אני מסיים לרגע עם המחקרים האקטואליים, אני חושב שאם היינו יכולים לעשות לחברים של וילנאי ב-1925-6 את השאלון שאנחנו העברנו על האנשים בהר תבור, לא בטוח שזה היה שונה בהרבה, אבל זאת היא המציאות היום, ולכן אני רוצה לשאול, אז למה אנחנו מתעסקים עדיין בידיעת הארץ? ואני חושב שאנחנו מתעסקים עדיין בידיעת הארץ בגלל שזה מסורת, והיא נוצרה והיא קיימת כבר 80-90 שנה, אז אנחנו ממשיכים אותה. אני חושב שאנחנו ממשיכים את העיסוק בידיעת הארץ משום שהידע על הארץ כל הזמן גדל. הנה, אני מניח שעד סוף ההרצאה שלי יסתיים עוד מאמר באיזה אוניברסיטה על איזה נושא שקשור לארץ, בתקווה שהוא יתקבל ואז כולם תוכלו לקרוא אותו אם אתם קוראים את השפות שאנחנו צריכים לפרסם בהן ולא בעברית. אז יש לנו עוד ידע על הארץ ולכן אנשים יכולים לפגוש את העוד ידע חדש ועוד ידע חדש, ולכן אפשר לבוא למקום כמה פעמים כי כל פעם יש גילויים חדשים. אבל תרשו לי לומר שאני גם חושב שאנחנו לא בטוח שלמים מאיפה אנחנו נמצאים, במובן הזה שהפרויקט הציוני אולי לא יסתיים, אנחנו אולי לא בטוחים שזה שלנו והמקום הזה אנחנו מזדהים והוא שייך לנו, ולכן אנחנו כל הזמן עוסקים בעוד לזהות אותו ועוד להזדהות איתו ועוד להכיר אותו. אני חושב שהסעיף השלישי עוד בוודאי שווה ויכוח ועוד בוודאי צריך לעסוק בו, אבל לנוכח כל מיני תהליכים שלא הצגתי אותם בצורה מפורטת פה, אני חושב שגם זה משהו שצריך להיות לנגד עינינו. ידיעת הארץ של היום איננה דומה למה שהיה אצל וילקומיץ, איננה דומה למה שהיה אצל וילנאי. ידיעת הארץ היגרה לפה לארץ ישראל עם אותם מאגרים, הם מכניסים לה ומנסים לשלב בה כל מיני תכנים. אני לא עסקתי בכל התופעות, אני מזכיר לכם, יש לנו צומת ב-67, יש לנו צומת באינטיפאדה ב-88, יש לנו הרבה תחנות בדרך בשביל לפרק את העניין הזה של ידיעת הארץ. אז אני רק אגיד לסיום שאני לא חושב שידיעת הארץ היא דבר מובן מאליו, ואנחנו צריכים להציב עליו סימן שאלה. תודה. תודה רבה לדוקטור אסף זלצר, שאני מבטיחה שעורר פה מחשבה על נושא של חילום לידיעת הארץ. אנחנו עוברים לפרופסור תמר גלמן, פרופסור במחלקה לסוציולוגיה, מדע המדינה ותקשורת באוניברסיטה הפתוחה, ועמיתה בכירה במכון הישראלי לדמוקרטיה. תמר גלמן חקרה, או התחומי המחקר העיקריים שלה, הם קשורים בפוליטיקה חוץ פרלמנטרית, בחברה אזרחית, בתנועות חברתיות ומחאה פוליטית, דעת קהל ובעוד תחומים רבים נוספים. היא עומדת בראש פרויקט מדד השלום, אבל בשנים האחרונות היא עוסקת בנושא שקשור לערב שלנו כאן. היא עוסקת בעבודת המחקר שלה בהיבטים החברתיים, הפוליטיים והכלכליים והתרבותיים של שביל ישראל, שביל שהזכיר גם אסף, ואנחנו נמשיך לעסוק בו בהרצאה הזאת. המחקר